נ"ד עמוד א', שמשון בועז בן מירה, ראשון בת גוהר. כן. דף נ"ד עמוד א', באמצע עמוד ממש, ולת הלכתה ככל הנשמדת, אלא כי דאמר רבי יהודה אמר שמואל, התובעת כתובתה בבית דין, אין לה מזונות. זהו. אז זו ההלכה שלמדנו, כשיש תובעת כתובתה בבית דין, מפסיקה לקבל מזונות. שואלים לה, ולא, והתניא מכרה כתובתה, משכנה כתובתה, עשתה כתובתה על פתיקה אחר, אין לה מזונות. הנהין, אבל התובעת לא. כן? אישה שמכרה כתובתה, אומרת הברייתא, או משכנה כתובתה בבית דין, בכלל לקחה הלוואה ומשכנה כתובתה, או עשתה כתובתה פותיקי, גם זה סוג של שעיבוד. אין לה מזונות, משמע דווקא אלו שמכרה או משכנה או שעיבדה, אבל התובעת כתובתה לא. ונגמה הנה מילה בבית דין, סליחה, הנה בן בבית דין, בן שלא בבית דין, תובעת בבית דין, אין שלא בבית דין, לא, זהו. הוא אומר, יש הבדל ביניהם, המוכרת כתובתה, ממשכן כתובתה, משעבד, משעבד באפוטיקה, זה בן בבית דין, בן חוץ לבית דין, איבדה כתובתה, אבל תובעת רק בבית דין. אפילו אמרה ליתומים 10 פעמים, אני רוצה את הכתובה שלי. כל זמן שהלכה לבית דין להגיש תביעה רשמית, לא איבדה מזונות. אפילו אמרה בפה מלא כמה פעמים ליתומים, אני מעוניינת בכתובה, תביאו לי כתובה. כיוון שלא הלכה לבית דין, אז סתם דיבורים בעלמא. אבל כשמכרה כתובתה או שאיבדה כבר, חוץ לבית דין גם כן, איבדה כתובתה, איבדה מזונות. אנחנו למדנו שאישה שבעלה נפטר, היא יושבת בבית בעלה ומקבלת מזונות מכספי הירושה. נכון? כל זמן שהיא לא רוצה להינשא לאחר, היא נשארת בבית בעלה ומקבלת מזונות. ברגע שהיא רוצה להינשא לאחר, מפסיקה לקבל מזונות. מה זה מתבטא שהיא רוצה להינשא לאחר? שהיא דורשת את הכתובה. אישה שמבקשת כתובה, וכמו שאמרנו עכשיו, רק אם הגישה תביעה לבית דין ושם התובעת כתובתה, אז מפסיקה לקבל מזונות. ורוצים להסתדר, מה הבעיה? מה זה להסתדר? לא הבנתי, מה זה להסתדר? אם היתומים הם עושים הסכם שיתקבל משלום על ישראל, מה בית דין? אני מדבר על התובעת, אני אסביר לך, היא תובעת כתובתה, אחר היא התחרתה, היא הלכה לבית דין, הגישה תביעה לכתובה. אחרי שהיא תבעה, התחרטה, אוי, ומה אני עושה? פה אני מקבלת כל חודש משכורת. הכתובה תיגמר תוך 3-4 חודשים. לא משתלם. אני מתחרטת. זה לא יעזור. אבל כשהיא תובעת שלא בבית דין, כן? מהיתומים, והיא מתחרטת, אמרה לה, אני רוצה. היא ראיתה שמסיר לה בית במזונות. יום נותנים, פעם לא נותנים, פעם... גמרנו, לא צריכה את הטובות שלך, תביאו כתובה וזהו. הם קפצו על המציאה, אין בעיה. מחר תקבל כתובה. בא, לא רוצה כתובה. אני רוצה מזונות. היא יכולה עדיין להתחרט. אתה מבין? זה ההבדל. אם הם רוצים לתת את הכתובה, והיא מתחרטת, היא יכולה כל זמן שלא תבעה בבית דין. הבנת עכשיו? מובן? האישה שתובעת כתובתה מפסיקה לקבל מזונות. מתי? בתנאי שתובעת בבית דין. בדיבורים לבד לא מפסידה מזונות. עכשיו במשנה למדנו שאישה שמת בעלה, כמו שאמרנו, כל זמן שלא תובעת כתובתה יש לה מזונות. זה... כן. ברגע שהיא תובעת, כך כתוב. למה? למה? אם
זאת אומרת, התביעה ייקח הרבה זמן. כי אנחנו אמרנו אתמול שכל זמן שהיא מסכימה להישב בבית אביה, עושה כבוד לבעלה שלא מתכוונת להינשא, אז מגיע לה מזונות. אבל ברגע שהיא כבר דורש כתובתה, היא רוצה להינשא, כבר לא עושה כבוד לבעלה, לא מגיע לה מזונות. הוא לא חייב לה בי דין תורה. תשמע, על פי דין תורה הוא לא חייב לה, כבר לא בעלה. על פי דין תורה הוא לא חייב לה כלום. הבעל חייב זונית לשתוק כשהוא חי, שערה כסותה ועונתה לא יגרע. כשהיא חיה איתו, חייב לפרנס אותה, כשמת גמר. רגע, רגע, ועכשיו המזונות, כתובה יש לה. עכשיו באו רבה ואמרו, כל זמן שהיא מסכימה, עושה כבוד לבעלה ונשארת בבית בעלה, היא מקבלת מזונות. זה תקנת חכמים. אבל הם תקנו מתי? כל זמן שלא מעוניינת להינשא. וכשהיא מגלה דעתה שהיא מעוניינת להינשא, גמר לא מגיע לה יותר. מובן? כן. אבל אני מדבר עכשיו על מזונות. אני מדבר על מזונות. אז תראי, אז יש שאלה, אז תשמע מה שלומדים פה עכשיו. יש בסעיף, יש סעיף בכתובה, שאם בסעיף כתוב ככה, את תהי יתבה בביתי, ומתזנה מנכסיי כל זמן, זה את לקחן לגוברין. זאת אומרת, כל זמן שאת תשבי בבית שלי ולא תרצי להינשא, תקבלי כל חודש משכורת. חוץ מהכתובה, הכתובה שמורה. הברך שהיא דורשת את הכתובה, מפסיקה לקבל מזונות. מה פשוט? זה ההלכה. הוא שואל הפוך, הוא שואל מה? ועד שתקבל, אם זה ייקח זמן עד שתקבל, מה? עד שאחים ירגינו את הכסף, ועד שהביאו לה, וזה וזה וזה, בינתיים אין להם איפה לאכול. צריכים בדין לזרז אותם, זה הכל. אה? אני הבנתי שמראה שהיא דורש כתובה, מפסיקה לקבל מזונות, זהו. כי כשדורשת כתובה, לא מגיע לה למפרע. מראה שדרשה כתובה, היא מפסיקה לקבל מזונות. לא יודע שלא, היא יוצאת כתובה, היא יוצאת בעלה, ואתה לא אומר שעד שזה יכול לקחת גם זמן, עד שיתנו לה תרגלו, וזה כל הסיפור הזה, יכול לקחת קדושים, הבנתי נכון? היא ביקשה כתובה או לא ביקשה? לא. היא לא ביקשה, היא יכולה לחיות 20 שנה, היא מקבל מזונות, מה הבעיה? אז זה מה שאני מדבר איתך, שאם תבעה מפסיקה לקבל, כך משמע. אז בית הדין ידאגו לה, שהיתומים יזדרזו בעניין, יגידו שאין להם, אז בדרך שצריך לפרנס אותה, איזה שאלה. כן. בית המחוי, מה היא תוכל להרשת לקבל כתובה? אני אומר, בדברי הרב, בדברי המשנה, הגמרא משמע, ברגע שתבעה כתובתה בבית דין, מפסיקה לקבל מזונות. אז באה הגמרא ואומרת, באה הגמרא ואומרת שיש הבדל. מה ההבדל? כשהיא מדברת בחוץ הבדין, אז אני יכול להגיד הרבה דברים בחוץ הבדין. דיבורים באלמה. זה דיבורים, זה דיבורים באלמה, היא מאיימת עליהם. יכול להיות שהיא מאיימת. מתי? לא הבין. תבעה? תבעה בבדין? אני אומר משמע שלא. כך משהו, מראה שתבעה כתובתה בבדין, מפסיקה לקבל מזונות. לא יודע, לא לוקח שנה, מה יעשו? אחרי שתקבל כתובה, מאיפה היא תתפרנס? אז זה אני אומר, הלכה היא מרגע שתבעה כתובתה בבית דין, מפסיקה לקבל מזונות. אישה אחת, כן?
אבל הגמרא אומרת לא כך, הגמרא אומרת ברגע שטבעה כתובתה בבית דין, מפסיקה לקבל מזונות. אבל כאן כתוב שמיום התביעה מפסיקה לקבל מזונות. תיקח את זה בחשבון. תשמעו, תשמעו דבר מעניין. הגמרא אומרת שבית הדין, שחז"ל קבעו שאלמנה לא יכולה לקבל כתובתה, אלא אם כן נשבעת. בין אלמנה בין גוש, בין אלמנה בין גוש, נשבעת שבעלה לא נתן לה לחשבון. אולי שם לה בצד סכום כסף, אמר לה זה על חשבון הכתובה. אז היא שווה שלא קיבלה לה חשבון. עכשיו, פעם קרה מקרה על אלמנה שנשבעה, נשבעה על שקר, ומת הבן שלה. היא אמרה, יהנה שם המוות באחד מבניה של אותה אישה, אם כך וכך, ובאמת היא שקרה. היה שקר אפילו שהיה בשוגג. והבן שלה מת. לכן גזרו רבנן, אלמנה לא נשבעת, כלום. שום אלמנה לא נשבעת. נו, אז היא יכולה, אז יש לה פתח לרמות. רגע, רגע, לא, לא מקבל כתובה. שתיאל יש הלכה אומרת, בלי שבועה, אלמנה לא מקבלת כתובה. א', ב', תקנו שאלמנה לא יכולה להישבע. ממילא מה קורה? לא יכולה אלמנה לקבל כתובה. אישה אחת באה לבית הדין, ולא ידעת ההלכה. אמרה, אני רוצה כתובה. אמר לה, תשמעי, לקבל כתובה צריך להישבע. ואמרה, לא יכולה להישבע. אין מה לעשות. טוב, אז אני אמשיך לקבל מזונות. אבל לא גברת. כתוב בהלכה, משתובעת כתובה, מפסיקה לקבל מזונות. השאיר אותה קרחת, מכאן ומכאן. היא קללה אותו שהתהפך עליו. תתהפך, מה לא יודע, תתהפך ספינתו בים, היה משהו כזה. ואז מה עשו התלמידים? לקחו קערה של... מה? לקחו קערה, הפכו אותה על פניה, כאילו שבזה תקיים הקללה. אף על פי כן, לה יפרק מחול ש... זה, אני לא מספר סיפורים, מספר הלכות. אתה מספר את ההלכה, זה ההלכה. אז ההלכה מה אומרת? בדיוק. אבל אמרנו ש... אבל אמרנו שבשביל לקבל כתובה... אתה שמעת את כל השלושה הלכות שאני אמרתי? זהו. אז אישה לפני שהולכת לבית הדין, צריכה לקחת איתה תלמיד חכם, שיסביר לה מה כדאי ומה לא כדאי. אבל היא הלכה בלי לשאול אף אחד, חשבה שהיא חכמה. אז היא לא ידעת ההלכה שאישה צריכה להישבע. אולי ידעת ההלכה שהאלמנה לא יכולה להישבע. אולי ידעת ההלכה שאם היא טובה היא מפסיקה מזונות. שלושה הלכות היא לא ידעה, ואז סגר עליה את העניין שאין לה לא זה ולא זה. אז לפני שאדם הולך לבית דין, ילך קודם כל לשאול, לפני שאדם הולך לבית דין, ילך עם אדם שמבין, כדי שידע איך לתבוע. אדם לא יכול לתבוע אם הוא לא מבין. כן. תביעת הכתובה זה רק סימן שהיא רוצה להינשא. אני אומר לך, תביעה כתובה היא רק סימן. אז אם הסימן גורם על הבית כתובה, לאבד מזונות, כל שכן נישואים עצמם. אני אומר לך, כן, למה לא? אין בעיה. רק לגבי המזונות היא הפסידה. זה ברור, למה לא? אין בעיה. ודאי יש לך לתבוע אחר כך, מה ההבדל? מה הבעיה? כן. ברוך את העד מהילה מנך העולם של הקוניה בדברו. מה זה? מחרת התקובה שלה לבעלה. כן. מחרת התקובה. עכשיו היא באה, אומרת, בעלה עליה. היא רוצה עכשיו מהיורשים לראות את התקובה. איך מוכיחים אותה שהיא לא מחרת? צריכה להישבע.
זה קלוי בשבוע. זה משפחת בסוף. אבל אמרנו, זה היה דין תורה, דין הגמרא היה להישבע. רק תקנה מאוחרת יותר תקנו, שהיא לא יכולה להישבע. זה מוכיחים אותה שהיא לא יכולה להישבע. אז אמרנו, אחרי התקנה הזו, אלמנה לא יכולה לקבל כתובה. אחרי התקנה הזו שנתקנה שאלמנה לא יכולה להישבע, ממילא אלמנה לא יכולה לקבל כתובה. אז מה היורשים לא נותנים את הכתובה? לא, אין כתובה. אז הם זנים אותה עד מתי? עד שתמות. עד שתמות? תנסה ותלך בלי כתובה. זאת אומרת שבעלה של מישהו שמת, הכתובה שלה עבודה. בדיוק. אין כתובה לאלמנה, למה? כיוון שצריך להישבע, לא יכולה להישבע, זה לא כתובה. כן. כן. תובעת כתובה. תובעת כתובה. אני מדבר איתך בתקנה יותר מאוחרת. עוד מעט נראה את זה בהמשך, בגמרא. איפה זה? בעמוד הבא? בהמשך. בפרק הבא. כן. צריך את זה בשכן ארוך, ברמב״ם. אבל אולי רוצה להתפרנס, אולי היא מעדיפה להתפרנס. כל אישה בעולם בדרך כלל מעדיפה להתפרנס. בוא נראה פה בגמרא, אמר במשנה יש שתי מנהגים היו. מנהג שיהודה וגליל ומקום אחר, איפה זה היה? עוד פעם. כך היו אנשי ירושלים כותבים. אנשי גליל היו כותבים כאנשי ירושלים, שמה שהדבר תלוי בה. כל זמן שהיא רוצה מזונות, היא ממשיכה לקבל, ולא דורש כתובה. רוצה כתובה, מפסיקה לקבל מזונות. אנשי יהודה היו כותבים עד שירצו היורשים לתת לך כתובתך. לפיכך, אם רצו היורשים, נותנים לה כתובה ופותרים אותה מיד. זהו. אז לפי מנהג של אנשי יהודה היה שהירושים עצמם הם הקובעים אם היא תקבל כתובה או תקבל מזונות. אם רוצים לתת לה כתובה, יכולים לתת כתובה מיד אחרי שבעלה נפטר ושולחים אותה מביתם. בני יהודה הם חייבים אותה בשבועה? עוד פעם, לפי המנהג שלא משמין את האלמנה, אז לא יכולים לקבל כתובה. אם רוצים לתת כתובה בלי... כי הם רוצים, רואים את האישה צעירה, שיש לה לחיות עוד 40 שנה, 40 שנה יפרנסו אותה, בוא נתפטר ממנה, תן את הכתובה, גם בלי שבועה, קחי ותלכי. בלי שבועה? הם מוותרים על השבועה, כדאי להם. הם מוותרים על השבועה. אם הם לא ייתנו לה עכשיו כתובה, הם צריכים לפרנס. אתה מבין? הם עושים את השיקול שלהם. להם משתלם, אליהו בעצמם, אני מסביר לך, היא לא, לפי ההלכה, היא לא יכולה לקבל כתובה בלי שבועה אם הם, לא, אם הם רוצים שהיא תשבע. אם מבטרים לה השבועה, בבקשה. אז עכשיו לכן אני אומר, אנשי יהודה, שהיו מעדיפים לתת כתובה, למה? כי עושים חשבון שהמזונות עולה הרבה יותר. אז כדאי להם לתת כתובה מיד ולהתפטר ממנה. לפי החשבון של... לא, הם רוצים, זה חשבון שלהם. זה חשבון שלהם, אם לא ייתנו לה את הכתובה עכשיו, צריכים לפרנס. זה לא עוד ויעלה יותר כסף. נכון. אבל אני שואל הפוך. מה הפוך? אם ייתנו לה את המזונות, יעלה להם הרבה כסף, הם מרוויחים. למה הם מרוויחים? למה נתנו לה את הכתובה והזיזו אותה הצידה? בדיוק. אבל עכשיו, עד שהזיזו אותה הצידה, לפני כן שהזיזו אותה הצידה, כבר בעלה נתן לה כסף של הכתובה. בסדר. אז מה, אז איך איתה? אז מה אתם רוצים? מה אתם רוצים?
מה הברה שלהם השנייה? אני מבין, אז הברה השנייה זה מאפשית הרבה לכם. בדיוק. אז זה שירו פתח לרמאים. מי זה הרמאים? האישה. אתם תחליטו מה שאתם רוצים. אני אומר שלא קיבלתי. לא אני אומרת. שבועה אני לא יכולה להישבע. אתם רוצים פרדס? פרסו. טקסט בא, תתנו, הכל תלוי בכם עכשיו. אתם תחליטו מה אתם רוצים. בדרך כלל... בטח שהוא היה לרמות. מה? אבל היא לא יכולה... אמרתי שאחרי תקנת חכמים לא משביעים. על מה לא משביעים? אותו סיפור של האלמנה שנשבע והבן שלה מת. מכיר? יהנה שם המוות באחד בני שאותה אישה. זוכר את הסיפור? אישה אחת... תשמעו, הוא רוצה לדעת הסיפור של האלמנה שנשבעה. אלמנה אחת... אלמנה אחת, מישהו הפקיד אצלה דינר זהב. והיא שמה אותו בתוך שקית של קמח. והיא לא שמה לב פעם אחת, לקחה את הקמח, ולשה מזה לחם, והדינר זהב היה בפנים. היא באה לבקש ממנו, הוא בא לבקש ממנו את הדינר זהב, אז היא אמרה לו, אני, כאילו, היא קיללה את הבן שלה, אם היא נהנתה. יהנה שם המוות באחד מבני אשר אותה אישה, אם נהניתי מדינרך כלום. אז היא כן נהנתה. אמנם, מה שמה היא נהנתה? שהרוויחה קצת המקום של הקמח, ששם היה הדינר. אז יש לה איזו הנאה קטנה, אז אם כן הייתה הכללה לאמת, והבן שלה מת. לכן הרבנן גזרו רק באלמנה, כי הייתה אלמנה, גזרו באלמנה, שהאלמנה לא נשבעת. ממילא היא לא יכולה לקבל כתובה, מה יתקבל? מזונות. אז גם באנשי יהודה, שהם מחליטים לתת מזונות או כתובה, אז הם החליטו, אבל ידעו שהם לא יכולים להשביע אותה. אלמנה לא נשבעת. לכן, אם רוצים לתת מזונות, שיתנו. לא רוצים לתת כתובה, בלי שבועה, בבקשה. נכון? עכשיו הגמרא דנה בעניין הזה של אנשי יהודה. אז הוא לא כתב. פעמים שהוא לא כתב כלום. בדרך כלל. טוב, אבל הוא לא כתב כלום. כן. תראה, יש הרבה מאישה מחזיקה כסף של בעלה. אז הוא לא יודעת שזה יהיה לכתובה שלך. יכול להיות שאמר כזה דבר. לכן היא לא נקרא שהיא גנבה לו את זה נתנה לו, אבל צריך עכשיו להישבע. שהוא לא נתן לה לחשבון. רק אלמנה, לא גרושה. אז היא מקבלת כתובה במזונות, אבל לא ביחד. היא מקבלת כתובה, מפסיקה לקבל במזונות. היא מקבלת כתובה, לא מקבלת כתובה, אחד מהם. יכולה לקבל את הכתובה אחרי שמפסיקה לקבל מזונות. כן, התמרב אמר, הלכה כאנשי יהודה. שמואל אמר, הלכה כאנשי גליל. הלכה למי? בגמרא, במשנה הביאו שני מנהגים. מה ההלכה? או כמו יהודה או כמו גליל. נחלקו גם בזה, רב. אתה חושב מה הרמב״ם כותב? נראה הרמב״ם עוד מעט. עכשיו קודם כל, גם בהלכה נחלקו האמוראים. רב אמר אחר כך אנשי יהודה, שמואל אמר אחר כך אנשי גליל. בבל, מה אנשי גליל אמרו? אנשי גליל כאנשי ירושלים, שמה היו כותבים? שהיא מחליטה, וכך פסק הרמב״ם, היא מחליטה אם לקבל או לא, לא הם מחליטים. בבל, וכל פרוודה נהגו כרב בבבל, וכל הפרברים שמאחורי בבל, מסביב לבבל, נהגו כמו רב. שמי קובע? היתומים. רב אמר לך כאנשי יהודה. אנשי יהודה כתבו, אנשי יהודה היו כותבים עד שירצו היורשים. אז רב פסק כמו אנשי יהודה, כמו אנשי יהודה, שהדבר תלוי ביתומים. אז בבל
נהגו כמו רב. נהר דעה וכל פרבדה נהגו כשמואל. מה זה בבל? בבל זה עיר או מדינה? אז אומר, מה זה בבל לבד ונהר דעה לבד? נהר דעה זה גם בבבל. בבל זה גם עיר הייתה, אני חושב. יש גם עיר בבל. כך צריך לומר. היי בת מחוזה, אישה אחת ממחוזה, התחתנה עם אדם אחד מנהר דעה. כנראה בת מחוזה זה היה מפרברי בבל, ונהר דעה זה הקבוצה השנייה, שנהגו כמו שמואל. עד וקמה דה רב נחמן, באו לפני רב נחמן, היא באה לתבוע כתובתה. שמעה לקלה דבת מחוזה היא. הוא שמע את הקול שלה, את הדיבור שלה, מהעברה, שניהם דיברו באותה שפה, אבל יש השפה של אנשי מחוזה, ויש שפה של אנשי נהר דעה. אז הוא הבין מהשפה שלה שהיא בת מחוזה. אמר להו, בבל וכל פרוודה הנהגו כרב. הוא פסק לרעתה. בבל וכל פרווריה הנהגו כמו רב, שהיתומים יחליטו אם רוצים לתת לה את המזונות או את הכתובה. אמרו לו, לנהר דעה נסיבה. כן? היא נשואה לאדם שבא מנהר דעה. ובנהר דעה מה פסקו? שהיא תחליט אם לקבל כתובה או לקבל מזונות. עכשיו, למה היא באה לבית דין? למה היא באה לבית דין? לתבוע כתובה. מה אמרו למעלה? משתובת כתובתה מדינה? או! אמר להם, מה? אם אתם רוצים לא כמו פסקי נהר דעה? אמר לו, יחי נהר דעה וכל פרבדה נעו כשמואל. אם כך, נהר דעה וכל פרברה נהגו כמו שמואל. ושמואל אמר שהדבר תלוי איפה? באישה. ועד איך הנהר דעה? עד איפה נקראת נהר דעה? עד איך הדסגי קאבה דנהר דעה? עד המקום שם משתמשים במשקל, היה להם משקל מיוחד, הנהר דעה וכל סביבותיה. אז כל המקומות שמשתמשים באותו משקל, זה נקרא נהר דעה. איתמר, כן, אתם אומרים שחפי הבעל, כך יוצא שחפי לפי הבעל. כל מקום שמודדים תבועה במידה של קו של נהר דעה. איתמר אלמנה, רב אמר שמין כל מה שעליה, ושמואל אמר אין שמין מה שעליה. אמר אבחיה ברבים חילופה בלקית, אף כאן עמדנו בכם בלקית, הוא מנח בסימנה יתמה וארמלתה שלח ופוק. אומר רשי, שמין כל מה שעליה. כשמגבים לה בית דין כתובה, שמין בגדיה בפירון כתובתה. בלקית, שכיר שגם בית בעל הבית, ולקח לו בעל הבית בגדים, כשיוצא ממנו, שם אותם הבגדים בשכרו. לשמואל, ורב אמר, אין שמין. וכן בלקית לרב שמין, שמואל אין שמין. מה אתה אומר? מי קנה את הבגדים? יש לה בגדי זהב. לובשת בגדים מפוארים. מה זה מקש הכתובה? זה על החשבון. זה על החשבון. עוד הפעם, אתה עושה חשבון כשהוא חי איתה בבית, כן? עכשיו היא יוצאת, יש לה בגדים יקרים מאוד מאוד,
שקנה לה בסכומים גדולים מאוד. הוא אומר, טוב, בוא נחשבן כמה הם עולים, ונקזז מהכתובה. זה מה שפוסק שמואל. למה לא מסתבר? רב אמר, לא, זה רב, סליחה, רב אמר שמין כל מה שעליה, שמואל אמר, אין שמין מה שעליה. תביא לנו רמב״ם, תביא לנו רמב״ם, הרב יחיאל, רמב״ם. או, אז גמר, כל מה שאת חיה איתי, בבקשה. לא, לא בבגד שמשומש שעולה 10 שקלים. יש לה בגד עם רקמת זהב וכו', כזה דברים. הוא שאלה תכשיטים, לא יודע, תכשיטים זה גם כן שאלה. מסתבש גם תכשיטים אותו דבר. רק בתכשיטים מרן כתב שהוא שייך לה. לא, זה נגמר אחר. זה לא, לא קיים בין. גם בגד שהיא לבשה לפני שנה והלך לאיבוד. הוא גם יקזף, לא. מה שיש לה עכשיו. זה אותו, זה, כל זה מקזים מהכתובה. כל זמן שהיא חיה איתו. לא. מה זה, מה? נו. לא הבנתי. לא, הוא לא רוצה למכור. אמר להזכיר, רק להזכיר. לא רוצה למכור. הוא כלבה של שיבה שבביתו, מה? תן התכשיטים, תמכור את התכשיטים? לא, מה פתאום? אם היא תזכיר אותה, הזכירות שלה. זה הכוונה. תפתת זיין, הלכה. כן, בוא נקרא קצת ברמב״ם. שנייה, אני קורא רמב״ם, שנייה, בוא נתחיל מההתחלה. הנכסים שמחל אישה לבעלה, בין קרקע, בין מטלטלין, בין עבדים, אף פי שנכתבים בשטר, נקראים נדוניה. במקרה אליהם הבעל אחריות נעשית ברשותו. לכן נפחתה, פחתה לא, אותירה לא. הרי זה נקרא צאן ברזל, זהו. נדוניה כמובן הנכסים שהביאה מבית אביה, הבעל מקבל עליו אחריות שהוא מגרש אותם, מחזיר לה אותם, כמו שהיו שווים בזמן שנישאת. ואם לא קיבל עליהם אחריות, הרי הם בשתי אישה, אם פחתה, פחתה לה, אם אותירה, אותירה לה, וזה נקרא נכסי מלוג. זה יש, כמו שאמרנו, נכסי מלוג, נכסי צאן ברזל. וכן, כל נכסים שיש לאישה, שלא הכניסה אותן לבעלה ולא כתבה אותה בכתובה ונשארו לעצמה, או נפלו בירושה אחר הירוסים, או נתנו למתנה, הכל נקראים נכסי מלוג שכולם הם ברשותה, ואין נקראים כתובה אלא עיקר כתובה שהוא 100 או 200. מה נקרא כתובה? אומר הרמב״ם, זה המנה הוא 200 ויהיה תוספת. כל השאר נקראים הנכסים, הנדוניה, זה כתוב, נתנאי כתובה. עכשיו כבר הודענו שחכמים תקנו כתובה לאישה. אז הרב פוסק שכתובה דרבנן. דין התוספת כדין העיקר. ולא תקנוה לגבותה כל זמן שתרצה. הנה מה שלמדנו עכשיו. כמו אנשי ירושלים, אנשי גליל. לא תקנוה לגבותה כל זמן שתרצה. אלא הרי כחוב שיש לו זמן, ואין הכתובה נגבית עליה לאחר מיטת הבעל או אם גרשה. וכן התקינו שאם היה לבעל שדות טובות ורעות ובינוניות, הוא בא אישה לגבות כתובתה ממנו,
לא תגבה לה מהזיבורית שבנכסיו. כן? אישה גובה כתובתה מהשדה הכי גרוע. למה? יותר משהאיש רוצה לנסוע, אישה רוצה לנסוע. אז גם אם תן לה זיבורית, היא תסכים. וכן התקינו שכשתבוא האישה לגבות כתובתה לאחר מותו, לא תגבה. שומעים מה שלמד קודם? עד שתשבע בנקיטת חפץ, שלא הניח אצלה כלום. הנה מה שאלת קודם, שומע? שאלת השאלה, מחר כתובתה, מי אמר, מאיפה יודעים היתומים? הכל כלום בשבועה. תשבע בגלל שלא הניח אצלה כלום על החשבון, ולא מכרה לו, ולא מחלה לו את הכתובה. הסעיף הבא, ושמין לה כל מה שעליה, ופחתים אותו מכתובתה. אבל אם גרשה לרצונו, אם גרשה לרצונו, גובה את הכתובה בלי שבוע, הנה, מי גובה כתובה? גרושה. ואין שמין כסות שעליה, שרה לקחן לה, וזכתה בהן, והוא רוצה להוציאה, ולא היא. הפוך על הפוך. בגרושה אתה משאיר את הכל. וואי וואי, מה ההיגיון בזה? בגרושה שהוא רב איתה ויסכסך איתה וכו' וכו', אתה אומר, הוא רוצה לגרש, היא לא רוצה, למה שתפסיד? וכשהוא מת, מה הוא השם כשהוא מת? הוא רצה למות? הוא לא רצה למות. זה הכתובה. זה הכתובה, אתה אומר גם הבגדים בכלל, טוב. אתה אומר גם הבגדים בכלל יותר תקנה. הרב הקודם כך. היא גירשה לרצונו, גובה כתובתה בלא שבועה, ואין שם כסות שעליה, שעליה לקחן לה, הוא קנה לה אותם, אז הכל שלה, וזכתה בהם כל הבגדים והמתנות של תכשיטים, והוא רוצה להוציאה, ולא היא, היא לא רוצה לצאת. לא, אמרו לה, אתה אשם, היא לא אשמה. היא רוצה לחיות איתו. אז לכן, לא תפסיד את הבגדים שעליה. מה שאין כן, באלמנה, מה באלמנה? הוא לא אשם מסכן. לקחו לו את הנשמה, בלי רצונו. ולכן, היא נהייתה אלמנה. לכן אומר לה, בעלה, טוב, מה זה בעלה? זה הכוונה, היורשים. משאירים ליורשים את מה שעליה, ומקזים את זה מהכתובה. אז לא משתלם לקבל כתובה. הכל הרעתה. וכן התקינו שלא תגבה אלמנה כתובה אלא מן הקרקע. מה? אם הוא לא נתן לשום דבר ושמין אחר מה שיובשת בשקל, כן, אמרתי הדברים האלה לא מדובר בדברים סמרטוטיים. יש לדברים יקרים שזה שווה כסף. זהו. כן. תעלו באיזה מקרה. וכן התקינו שלא תגבר על המנה כתובתה אלא מן הקרקע. ואינה גובה משבח שהשביחו נכסים לך מידת הבעל. כן. תקנו הגאונים בכל הישיבות שתהיה אישה גובה כתובתה אחר מות בעלה אפילו המטלטלים כדי שקנו ברחוב. אמרנו שמדין תורה על מנה אינה גובה אלא מן הקרקע. ואותו דבר בעלי חובות, אבל באו רבה ותקנו תקנה שגובים גם מן המטלטלין. פשטה תקנה הזו ברוב ישראל. וכן שאר תנאי כתובה כולן ככתובה הן, וישנם במטלטלין כבקרקע. חוץ מה שנאמרנו לפני כמה ימים, בכתובת בנין דכרין, שלא מצאנו מנה גירושתה פשוט בכל הישיבות. לפיכך אני אומר, מעמידים אותה על דין התלמוד, שאין יורשים כתובת אימן אלא מן הקרקע. וכבר נהגו בכל המקומות שידענו וששמענו שמען שיכתבו בכתובה, היום כתבו בכתובה שאישה משעבד הבעלה בין מקרקעין בין מטלטלין, ודבר זה תיקון גדול הוא, ואנשים גדולים ונבונים ינהגו דבר זה. מה? גם קרקעות וגם מטלטלין. והכתובה? לא, בשביל מה צריך לשבע אלה שעבד את המטלטלין את הזה?
אמא שעובדת לכל דבר שיש של הבעל. אם אבו קורא והגיע מהבעל דבר מסוים, באמת הבעל, היא הולכת לקורא ואומר לו, תן לי, הנה הכתובה שלי, אמא שעובדת לכל הדברים שלו, לפני שאתה קנית. מה זה משנה? רגע, אתה... לא הקשבת מה אמרתי? תשמע, אני קורא מפני כן. וכן לא תגבה על מנה כתובתה אלא מן הקרקע. זה דין, אמרנו, כשאדם נותן הלוואה או נותן או כתובה של אישה, על מה היא סומכת? על ה, על ה, על הכיסאות שיש לו בבית? בסדר, זה הזהב הזה יכול להעלים ברגע אחד. סומכת על זה? בדיוק. זה היה עיקר הדין. עיקר הדין היה שכמו בעלי חובות, כמו בעלי חובות, שאין גובים כתובת, את החוב שלהם, אלא מהקרקע, גם אותו דבר, אדם שנותן הלוואה, אני משאבד לך את הכיסאות שלי. מה? מי רוצה כיסאות לשיבוד? אתה שאבד את הבית. נכון? אף אחד לא סומך על מטלטלין. ולכן כל בעלי חובות, מעיקר דין תורה, אינם גובים אלא מן הקרקע, ולא ממטלטלין. אותו דבר כתובת אישה. אומר הרמב״ם, שים לב, תקנו הגאונים. זה הדין הזה, דין הגמרא. באו יותר מוכר הגאונים אחרי התלמוד, יש להם כוח גם כדי לתקן תקנות בדיני ממונות. תקנו הגאונים. בדיוק. תקנו הגאונים בכל הישיבות שתהיה האישה גובה כתובתה אחרי מות בעלה אף מן המטלטלין, כדרך שהתקינו לבעלי חובות לגבות מהמטלטלין. זהו. אז אומר פה כל תנאי כתובה גובים מטלטלין, חוץ מאיזה תנאי אחד? כתובת בנין דכרין. זוכרים למד לפני שבוע? זוכר? בנין דכרין, מה אמרנו? היה שיש לו שתי נשים לפני שהוא מת, והם מתו לפניו. כשהוא בא לחלק ירושה, לפני שהוא... זהו, זה רק בקרקעות. למה? שלא מצאנו מנהג ירושתה פשוט בכל הישיבות. לפני אני אומר, מעמידים אותה על דין התלמוד. לא כזה, שאין יורשים כתובת באימן, אלא מן הקרקע. שאומר... אז הם בנין דכרין. אז כל הבנים יורשים את החלוקה שווה בשווה. אבל הם עמדות את התובה שלהם? לא, לא, הם כוונה, הבנ... כן, אין, נכון, לא, לא שהם... אז דיברנו על כתיבה בנין דכרין, הכוונה, אנשים נפטרו. ולבעל הזה יש לו שתי נשים. שתי נפטרו, יש לו בנים מהאישה הזו, בנים מהאישה הזו. רבנן תקנו שכשהוא בא לחלק, כשבאים לחלק את הירושה, אז קודם כל מקבלים את כתובת אימן. אומר לך, זה נשאר על פי דין התלמוד, רק מן הקרקע. אין קרקע, אז כולם חולקים שווה בשווה. שווה בשווה כולם. אין. לא איבדה, היא מתה, בכלל לא מגיע לה. רבנן תקנו שהיורשים יקבלו את הכתובה של אמא שלהם. מתי זה? כשיש קרקע. אין קרקע, זה נשאר דין התלמוד. עכשיו, אחרי שהגאונים תקנו, כותב הרמב״ם, וכבר נהגו בכל המקומות שידענו וששמענו שמען. שכתבו בכתובה בין מקרקעי בין מטלטלי. שבא משאבד לאשתו גם מטלטלין. זה לא דין הדגמרה, אבל אחרי תגעת הגאונים כותבים את זה בכתובה. ודבר לתיקון גדול הוא, ואנשים גדולים ונבונים הניגו אותו, הניגו דבר זה, שהרי לתנאי שבמרון, וימצא את האלמנה גובה מן המטלטלין בתנאי זה, לא בתקנת אחרונים. מה זאת אומרת? הרבה אומר, אם אתה כותב בכתובה, אתה כותב. זה יותר חזק מהגאונים. אתה מבין משהו? אומר ככה. תקשיב, לא בדיוק, תקשיב מה שהרבה כותב. הרבה אומר, תקנו תקנה חכמים גדולים ונבונים, שכל אדם ועדיין יכתוב בכתובה, שמשעבד לאשתו גם מטלטלין. גם בזמן התלמוד, שהיה אדם, הייתה אישה גובה כתובתה רק מקרקעות, אם אדם
מעצמו כתב שמשבת גם מטלטלין, תפס? לא. למה לא? אומר הרמב״ם, זה תנאי שבממון. תנאי שבממון, לא שייך לומר דברי התורה. לכן אומר הרמב״ם, הרי זה תנאי שבממון, נמצאת האלמנה גובה את המין בתנאי הזה, ולא בתקנת הגאונים. אם הוא לא כותב, אז היא גובה רק מכוח תקנת הגאונים. אבל אם הוא כותב, זה הכי חזק בעולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אמן. אמן. אמן יהיה שמי רבה מבח לעולם, אולי מהם בח משתבח מתפאר, ואית רמה מנסה ואית הדה ואית עלה ואית הלאה, שמי את קודשה בריחו. לכן למור, ברוך הבא.